שלום וברכה, מסכת בבא מציע דף כ"ח, אנחנו מתחילים בשורה השמינית מלמעלה. אמר רבא, אם תמצא לומר שסימנים דאורייתא, ואומר רש"י, שרבא אומר רבותא, זאת אומרת חידוש, אפילו אם נאמר שסימנים זה דין דאורייתא, למרות זאת, עדים עדיפים על סימנים, כפי שמבאר רבא. אבל לפני כן, פותחת הגמרא סוגריים ושואלת, מה זאת אומרת אם תמצא לומר, האא פשתלי שסימנים דאורייתא? הרי רבא בעצמו כבר הגיע למסקנה שסימנים זה דין דאורייתא. מבארת הגמרא את דברי רבא שהוא אמר אם תימצא לומר משום דאי דאיכא למימר כדשנינן. כי ניתן לדחות את דבריו כפי שדחינו בעמוד הקודם, שאת חובת הדרישה ביחס למעבד האם הוא רמאי או לא, לא בהכרח עושים על ידי סימנים אלא ניתן לעשות על ידי עדים. סגור סוגריים וממשיכה הגמרא את דברי רבא. סימנים וסימנים, דהיינו באו שני אנשים ונתנו שניהם את סימני האבדה. במקרה כזה הדין שיניח את האבדה עד שיבוא אליהו הנביא. ובמקרה של סימנים ועדים, שאחד מהם הביא סימנים של האבדה, והשני הביא עדים שהאבדה שייכת לו. הדין במקרה כזה, שיינתן לבעל העדים. שאפילו אם אנחנו אומרים שסימנים זה דין דאורייתא, עדים עדיפים מסימנים. ואם אחד הביא סימנים והשני הביא וסימנים ועד אחד שתומך בדבריו, הרי במקרה כזה, העד אחד כמנדלי תדמי, הוא דומה כאילו הוא לא נמצא, ולכן הדין כמו סימנים וסימנים, ויניח את החפץ עד שיבוא אליהו. ובמקרה שיש עדי הריגה ועדי נפילה, שאחד הביא עדים שהוא הרג את החפץ, והשני מביא עדים שהחפץ נפל ממנו, הרי במקרה כזה, תינתן החפץ למי שהביא לעדי הנפילה. דאמרינן, כי אנחנו אומרים, זבוני זבנה ומאיני שחרינה נפל. אותו אדם שהביא את ידי ההריגה מכר לאחר מכן את החפץ והוא נפל מאדם אחר. ואם אחד מהם אומר את מידת אורכו של הבגד והשני אומר את מידת רוחבו של הבגד. ומדובר על בגד שהוא כעין טלית גדולה, שמידת רוחבו זה גובה האדם ומידת אורכו לא ידועה. לכן הדין שתינתן למי שהביא למידת אורכו במידת רוחבו של הבגד, שיעורי כמשער לה, ניתן לשער אותה על ידי שמסתכלים קדמך סלמרה וקאי. כאשר האדון מתכסה, דהיינו, לובש את הבגד. לעומת זאת, ומידת אורכו של הבגד, לא משתער לה. לא ניתן להעריך אותו כאשר מסתכלים על האדם שלובש את הבגד, כי לא ידוע כמה פעמים הוא ליפף סביבו את הבגד. וכאשר אחד מהם אומר את מידת אורכו ומידת רוחבו, והשני אומר ומידת גמיו. הוא מסביר רש"י, הראשון אומר, כך אורכה וכך רוחבה, והשני אומר, שהוא יודע כמה סך הכל הסכום של האורך והרוחב, אבל הוא לא יודע את החלוקה ביניהם, כמה האורך וכמה הרוחב, ולכן זה נקרא גמב, כי האות גמא, שהיא האות השלישית ביוונית, היא נראית כמין כ' סופית שלנו, ולכן מכנים אורך ורוחב ביחד מידת גמב. הדין במקרה כזה, שיינתן למי שאמר, למידת אורכו ורוחבו. המקרה הבא, אם אחד אמר את מידת אורכו ומידת רוחבו, והשני אמר ומידת משקלותיו, דהיינו כמה שוקל הבגד, הדין שיינתן הבגד למי שאמר למידת משקלותיו. והסביר תוספות בדף כ"ג עמוד ב', שמשקל הבגד זה סימן עדיף על פני מידות הבגד, כי אין דרך לשקול בגדים, ולכן ודאי שמידת משקל הבגד עדיפה על פני מידותיו. וממשיך רבה, אדם שמצא גט. והוא, דהיינו הבעל, אומר את סימני הגט, והוא אומר, ממני נפל, ונמלכתי ולא נתתי את הגט, והיא, האישה, גם היא אומרת את סימני הגט, וטוענת שהבעל גרש אותה, והגט נפל ממנה. הדין במקרה כזה, שיינתן לה הגט, מפני שמסתבר שהבעל נתן לה את הגט. כי זה שהבעל אומר את סימני הגט, זה ברור, כי הוא זה שכתב אותו, אבל האישה, אם היא לא הייתה מקבלת את הגט, היא לא הייתה יודעת את סימניו. ומבררת הגמרא במאי, באילו סימני גט מדובר. אלא אם האם תאמר שהסימנים הם במידת אורכו ורוחבו של הגט, אז מי אמר שהאישה קיבלה את הגט לידיה? דילמה בהדה דנקית ליחזיתי. אולי בשעה שהבעל החזיק את הגט בידיו, ראתה את זה האישה, כך שלמרות שהבעל לא נתן לה את הגט, היא ידעה לומר את סימני האורך והרוחב של הגט. אלא אומרת הגמרא, שסימני הגט שאמרה האישה, זה נקב יש בו בצד אות פלוני. שזה ודאי סימן שהיא יכלה להבחין בו, רק במידה והגט היה בידיה. המקרה הבא, הוא הבעל אומר את סימני החוט שהגט היה קשור בו, והיא האישה, גם היא אומרת את סימני החוט שהגט היה קשור בו. במקרה כזה, יינתן לה הגט. כי זה שהאישה יודעת את סימני החוט, זה מעיד על כך שהגט ניתן לה. ושוב שואלת הגמרא במאי, באיזה סוג סימן מדובר? אלא אם האם תאמר שהסימנים היו בחברה ובסומקה האם החוט שקשר את הגט היה בצבע לבן או בצבע אדום, אז אין בכך שום סימן שהאישה קיבלה את הגט לידיה מפני ודילמה בהד דנקית לי חזיתי, כי אולי היא ראתה את הגט כאשר הוא היה קשור בידיו של הבעל לפני שהוא נתן לה לא אותו. אלא אומרת הגמרא שסימני החוט הכוונה במידת אורכו של החוט. וזה מעיד על כך שהאישה קיבלה לידיה את הגט. המקרה הבא הוא, הבעל אומר, שהגט נמצא בחפיסה. דהיינו, בתוך תיק קטן של אור, והיא האישה אומרת גם היא שהגט נמצא בחפיסה. הדין במקרה כזה, שיינתן הגט לו, דהיינו, לבעל. מה היא טעמה? כי מידע ידעה האישה, מתוך היכרות עם הבעל, דקול מדעית ליה, שכל דבר שיש לו, בחפיסה ודמנח ליה, הוא שם אותו בתוך תיק קטן של אור. ולכן הסימן שהיא נותנת, לא מעיד על כך שהגט אכן ניתן לידיה. ואומרת המשנה. ועד מתי חייב המוצא של האבדה להכריז עליה? דעה ראשונה, עד כדי שידעו בשכניו אלו דברי רבי מאיר. רבי יהודה אומר שצריך להכריז במשך שלוש רגלים, ואחר הרגל האחרון, צריך המוצא להמתין שבעה ימים נוספים, כדי שילך לביתו אדם ששמע את ההכרזה, ויבדוק לדעת אם אכן אבד לו כלום, ואם יבין שאבד לו, ויחזור חזרה מהלך של שלושה ימים. ויכריז המעבד יום אחד, דהיינו ביום השביעי, אני איבדתי את החפץ. ואלו סימני החפץ. ומביאה הגמרא תנא, שנינו בברייתא, באור לדברי רבי מאיר, שכדי שידעו בו שכניו, הכוונה לשכני אבידה. ושואלת הגמרא, מהי הכוונה שכני אבידה? אילם, האם תאמר שהכוונה לשכנים דבעל האבידה, והרי, אי המוצא ידע לי, הוא יודע לזהות מי הוא בעל האבידה, ליזול ולהדרני עלי, שילך ויחזיר לו את העבודה. אלא כוונת הברייתא לומר שזה שכני המקום שנמצאת בו האבדה. והיות שיש חשש סביר שמא האבדה שלהם היא, אמר רבי מאיר, שהמוצא חייב להכריז במיקום בו נמצא האבדה, עד שכל שכני האבדה ידעו על כך. ציטוט מהמשנה, רבי יהודה אומר וכולי. מקשה הגמרא מין הוא סתירה ממקור תנאי. שהמשנה במסכת תענית אומרת, בשלושה במרחשוון שואלים את הגשמים, זאת אומרת, מתחילים לבקש ותן תל ומטר בברכת השנים, והגמרא בתענית מסבירה, מפני שזה הזמן שיורד הגשם הראשון. רבן גמליאל חולק ואומר, שזמן שאילת הגשמים זה בז' בו, דהיינו בתאריך שבעה במרחשוון, שזה יוצא חמישה עשר יום אחר החג. והסיבה לדבר, כדי שיגיע אחרון שבארץ ישראל לנהר פרת, לפני שידבקו הגשמים. עד לכאן לשון המשנה, משמע מהמשנה, שהזמן שלוקח ללכת מירושלים עד קצה היישוב האחרון זה חמישה עשר יום. אז כיצד אמרה המשנה שמספיק שלושה ימים? הוא מביא על כך הגמרא שלוש תשובות. תשובה ראשונה, אמר רב יוסף, לא קשיא, אין סתירה בין המשנה שלנו למשנה במסכת הענית. כאן, במשנה במסכת הענית מדובר במקדש ראשון, כאן במשנה שלנו מדובר במקדש שני. הוא מסביר רב יוסף את דברה. במקדש ראשון, דנפי שישראל טובה, היו הרבה יותר ישראלים. דכתיב באו. פסוק בספר מלכים נקרא בפנים, יהודה וישראל רבים ככל אשר על הים לרוב, אוכלים ושותים ושמחים. ולכן, באינן כולי האי. צריך פרק זמן של חמישה עשר יום, עד שאחרון היהודים יגיע לביתו. לעומת זאת, במשנה שלנו מדובר במקדש שני, דלא נפישי ישראל טובה. שכמות הישראלים לא הייתה כל כך גדולה, דכתיב בהו. פסוק בעזרא, כל הקהל כאחד ארבעה ריבו אלפים שלוש מאות ושישים. ולכמות כזו קטנה, לא באינן כולי אין צורך בחמישה עשר יום, אלא מספיק שלושה ימים. אמר לי מקשה עליו על ביי, והכתיב, פסוק בנחמיה לגבי הכמות בבית שני, נקרא בפנים, וישבו הכהנים והלוויים והשוערים והמשוררים, ומן העם והנתינים וכל ישראל בעריהם, ויגע החודש השביעי ובני ישראל בעריהם. ומשמע מלשון הפסוק, שלמרות שכמות היהודים הייתה קטנה באופן יחסי לכמות היהודים בבית ראשון, בכל עריהם הם היו מפוזרים, אז יש יחוקים מירושלים כבתחילה. וכיוון דהכי הוא, וכיוון שכך משמע מהפסוקים, איפכא מסתברא. אז מסתבר לומר בדיוק להפך. ולכן מתרץ אביי את הסתירה לכאורה בין משנתנו לבין המשנה בתענית באופן הבא: מקדש ראשון דנפישי ישראל טובה, שכמות בני ישראל הייתה גדולה מאוד, דמצוות עלמא, והתחברו אנשים ללכת יחדיו, שהרי טובין השניים מן האחד. ולכן, ומשתק חי שיירתא דאזלי בן ביממה ובן בלילה. היו מצויות שיירות שהיו הולכות כל הזמן, גם ביום וגם בלילה, וממילא לא באינן כולה האי. לא היה צורך בכל כך הרבה זמן כדי שאדם יגיע לביתו, וסגי, והיה מספיק בתלת היום, בשלושה ימים כדי להגיע מירושלים עד המקום הכי מרוחק. כך שהמשנה שלנו דווקא עוסקת בזמן בית ראשון. לעומת זאת, בזמן מקדש שני, דלא נפישי ישראל טובה, שכמות ישראל לא הייתה כל כך גדולה, ולא מצוות עלמא. היה קשה למצוא שותפים לדרך, ולכן, ולא משתכחה שיירתה, אז לא היו מצויות שיירות, דאז ליה, בין ביממה ובין בלילה. לא הייתה תחבורה זמינה בכל שעות היום, לכן באינן כולי היי. היה צורך בחמישה עשר יום, כדי לעבור את אותו המרחק. לסיכום, לפי התירוץ הראשון של רב יוסף, המשנה שלנו מדברת בזמן בית שני, שכמות היהודים הייתה קטנה יותר, והם גרו רק במרחק של עד שלושה ימים מירושלים. ואילו במשנה במסכת תענית כמות היהודים הייתה גדולה יותר, מדובר על זמן בית ראשון, והמרחק עד מקום המגורים של היהודי הרחוק ביותר היה כחמישה עשר ימים. הבעיה בתירוץ השני לעומת זאת סובר, שאומנם בבית שני היו פחות יהודים, אבל הם המשיכו לגור באותם ערים. וההבדל בין שתי המשניות נובע מהזמינות של התחבורה. המשנה שלנו מדברת בזמן מקדש ראשון שהיו הרבה יהודים ולכן התחבורה הייתה מצויה, והמשנה במסכת תענית מדברת בזמן מקדש שני שהיו פחות יהודים ולכן התחבורה הייתה פחות מצויה. תשובה שלישית, רבה אמר, לא שנה במקדש ראשון ולא שנה במקדש שני. במשנה שלנו מדובר על עניין של השבת האבדה, ולא הטריחו רבנן באבדה את המוצא יותר מדי. ולכן הסתפקו חכמים לחייב את המוצא להמתין שבעה ימים. כך שזה מקיף את כל האנשים שהבית שלהם נמצא במרחק של שלושה ימים מירושלים. ועל פי דברים אלו, אמר אבינה, שמע מינא ניתן להסיק שכי מכריז מוצא העבודה, גלימה מכריז. זאת אומרת, המוצא מכריז את שם החפץ שהוא מצא, לדוגמה, טלית מצאתי, ולכן לא הוצרכו חכמים ליתן שהות של יום אחד נוסף, שאדם השומע את ההכרוזה יצטרך לעיין בכליו מה הוא איבד. כי על ידי שהמוצא אמר באופן ספציפי שהוא מצא טלית, אז האדם יודע כמה טלידות יש לו, וכשהוא בביתו, הוא יכול לגשת ישר למקום של הטליתות, ולבדוק אם הוא מוצא את הטלית שלו, והוא לא צריך שירות, כדי להתחיל לחפש אם נאבד לו איזשהו דבר, במידה והמוצא היה אומר מצאתי משהו בלי לפרט. דאי, על כדעתך, כי אם היה עולה על דעתך לומר אבד את המכריז, שהמוצא אינו מזכיר את שם החפת, אלא מכריז באופן כללי שהוא מצא אבדה, אז באינן למית פיילי חד יומא לעיוני במאנה. היו צריכים חכמים לתת יום נוסף כדי שכל אדם יוכל לעיין בדבריו ולבדוק אם לא נאבד לו משהו. אלא שמאמינה מכאן ניתן להסיק שגלימה מכריז שמאמינה. שהמוצא לא מכריז באופן כללי מצאתי אבדה, אלא באופן יותר ספציפי גלימה מצאתי. רבא דוחה את ההוכחה של רבינה והוא אמר אפילו תימא ניתן אפילו לומר שאבד את המכריז. שהמוצא מכריז באופן כללי מצאתי אבדה, ולא הטריחו רבנן באבדה יותר מדי. כי חכמים לא הטריחו את המוצא שהוא יצטרך לשהות יותר משבעה ימים לצורך השבת האבדה בירושלים. הוא מביא הגמרא תנו רבנן, שנו רבותינו בבריתא, הרחבה לשיטתו של רבי. ברגל הראשון שהמוצא מכריז על האבדה, הוא אומר במפורש בהכרזתו שזה הרגל הראשון בו הוא מכריז. כדי שלא להטריח את המעבד לחזור תוך שבעה ימים לירושלים. וכשיבוא הרגל השני, יעלה המעבד לרגל וייתן סימניה של האבדה. וכן ברגל השני, אומר המוצא שזה הרגל השני להכרזה. אבל ברגל השלישי, אומר המוצא סתם. זאת אומרת שהוא מכריז אבדה מצאתי ולא אומר איזה רגל הוא למציאתה. כדי שלא יסמוך המעבד על רגל הבא, אלא יבין שזהו הרגל האחרון. עד לכאן לשון הברייתא, ושואלת הגמרא, ועמי? מדוע ברגל השלישי הוא אומר סתם, לימה שיאמר שזה הרגל השלישי למציע? עונה הגמרא שהוא לא מציין שזה הרגל השלישי, כדי דלא עתי להחלוף ובשני. שלא יבואו להתבלבל ולהחליף ברגל שני. או שהכוונה שהמכריז לא יתבלבל בטעות ויאמר רגל שלישי, או שהכוונה שמי ששומע את זה לא יתבלבל ויחשוב שהוא שמע שזה רגל שני. אבל אם כך שואלת הגמרא, אז שני נמי, גם ברגל השני הפכנו דף. עטיה לאחלופי בראשון. קיים החשש שיבואו להחליף אותו ברגל הראשון. עונה הגמרא שגם אם יחליפו אותו ברגל הראשון, אין בזה בעיה, שהרי הקהנתי רגל שלישי. המעבד לא צריך להגיע תוך שבעה ימים חזרה לירושלים, שהרי עדיין יש את הרגל השלישי, בו מוצא המציע חייב להכריז עליה. ועוד באותו עניין תנורבנן שלנו רבותינו בברייתא. בראשונה, כל מי שמצא אבדה היה מכריז עליה שלושה רגלים. ואחר הרגל האחרון שהוא הכריז עליה, הוא היה ממתין עוד שבעת ימים בירושלים, כדי שיליך מאבד שלושה ימים, ויחזור שלושה ימים, ויכריז יום אחד על אבדתו. אבל משחרב בית המקדש שייבנה במהרה בימינו, התקינו חכמים שיהיו מכריזים בבתי כנסיות ובבתי מדרשות. ומשרבו האנסים, התקינו חכמים שיהיו מודיעים לשכניו ולמיודעיו ודיו ואין צורך להכריז מעבר לכך. עד לכאן לשון הברייתא, ושואלת הגמרא, מהי הכוונה שאמרה הברייתא משרבו האנסים? עונה הגמרא, הכוונה, דאמרי אבדתא למלכה, אותם אנשים שהיו אונסים את מוצאי האבדה, לתת אותה למלך. כפי שעולה מהסיפור הבא, רבי עמי, אשכח אודיא דדינארי, מצא כלי מלא זהובים. חזי איהו ברנש, ראה אדם אחד את רבי עמי דקמירתת, שהוא פוחד לקחת את הכלי. אמר לאותו אדם, זיל שקול לנפשך, אל תפחד, אתה יכול לקחת את המציאה הזו לעצמך. דלאו פרסאי, ענן. אני לא מבני פרס, אלא לפי גרסת מסורת השעס הוא היה רומאי, ולכן הוא לא היה כמו הפרסים, דאמרי אבדת למלכה. שעל כל דבר שנמצא, הם היו אומרים שזה שייך למלך. ועוד באותו עניין תנורבנן שלנו רבותינו בברייתא. אבן טוען הייתה בירושלים, שעניינה היה שכל מי שעבדה לו אבדה היה נפנה לשם, וכל מי שמוצא אבדה היה נפנה לשם. זה עומד ומכריז. על מה שהוא מצא, וזה עומד ונותן סימנים ונוטלה. וזוהי ששנינו במסכת הענית, כה עשו חכמנו מפורש, שחוני המעגל אמר להם, צאו, ראו, אם נמחת אבן הטוען. הוא מביא תוספות את דברי הירושלמי, שחוני התכוון לומר להם, כשם שהאבן אינה יכולה להימחות, כך אין יכולים להתפלל על רוב טובה. אצלנו בסוגיה מופיע הביטוי אבן הטוען, אך בדבריו של חוני המעגל המובאים בסיפור במסכת תענית כתוב שאמר להם צאו ראו אם נמחית אבן הטועים. על פי האקדמיה ללשון העברית, מקור השם בשורש טע"ה במובן של שכחה או אבדה, ועל פי זה אבן הטועים נקראת על שם המעבדים ששכחו את מקומה של אבדתם. אבל רבי משה מקוצי בספרו הסמג, ספר מצוות גדול, עשה ע"ד, סובר שהמילה טוען לקוחה מן השורש טע"ן במשמע של תביעת בעלות, ולפי הסבר זה, המעבדים הגיעו לאבן הטוען על מנת לטעון בעלות על רכוש אבוד ולקבלו בחזרה לרשותם. בחפירות ארכיאולוגיות שנעשו בעיר דוד נחשף מבנה ייחודי בעל גרם הדרגות בעל צורת פירמילה שלא מוביל לשום מקום. הוא נבנה מאבני גזית גדולות, ולטענת הארכיאולוגים ייתכן וזה היה אבן הטוען התלמודית. מקומה של האבן מתאים לדבר, זה נמצא על ציר העלייה לירושלים המוביל מנקבת השילוח להר הבית ונקרא דרך העולים. ואומרת המשנה, אם אמר אדם את האבדה עצמה ולא אמר את סימניה, אז המוצא לא ייתן לו את האבדה. והרמאי, אף על פי שאמר סימניה, לא ייתן לו המוצא את האבדה, שנאמר, נקרא בפנים, ואם לא קרוב אחיך אליך, ולא ידעתו, ואספתו אל תוך ביתך, והיה עמך, עד דרוש אחיך אותו, ואשב אותו לו. לא. ודורשת המשנה את המילים, עד דרוש אחיך אותו, עד שתדרוש את אחיך, אם הוא אם אינו רמאי. ומביאה הגמראית, מר פתיחה למחלוקת המוראים. רב יהודה אמר שהמוצא אבד את המכריז. הוא מכריז באופן כללי שהוא מצא אבדה, והוא לא יורד לפרטים, ורב נחמן לעומת זאת אמר שהמוצא גלימה מכריז. הוא לא אומר באופן כללי שהוא מצא מציאה, אלא מכריז את שם החפץ, לדוגמה גלימה. הוא את הגמרא את טעמו של כל אחד. רב יהודה אמר, עבד את המכריז, מפני דהי אמרת שגלימה מכריז חיישינה לרמאי. הוא מסביר רש"י שחוששין, שמא הרמאי שמע את העובד מתאונן בין שכניו, תליתי נאבדה, והוא יודע את סימניה. אז כשהוא ישמע את המוצא מכריז טלית מצאתי, הוא יקום וייתן את סימניה. ולכן אמר רב יהודה שהמוצא אומר באופן סתמי אבדה מצאתי, ואז הרמאי אינו נותן לב לומר טלית זו איבדתי ואלו סימניה. רב נחמן לעומת זאת אמר שהמוצא גלימה מכריז שלרמאי לא חיישינן. דהי כן שחוששים לרמאי, אז אין לדבר סוף. שהרי גם אם תאמר שהוא יכריז באופן סתמי אבדה מצאתי, מדוע שלא תחשוש שיעלה הרמאי על דעתו לומר אם תליתי שמצאת, אז אלו סימניה. מקשה הגמרא על רב נחמן תנן, הרי שנינו במשנתנו, שאם אמר הבעלים את האבדה, ולא אמר את סימניה, הרי זה לא ייתן לו המוצא את האבדה. עד לכאן ציטוט המשנה, ומקשה הגמרא. היא אמרת בי שלמה, נוח לי להבין, אם אתה אומר כרבי יהודה, שהמוצא אבד את המכריז, הכא משמלן, אז באה תנא להשמיע לנו, שאף על גב דאמר המאבד, גלימה איבדתי, כי לא אמר, כל זמן שהוא לא אמר את הסימנים של הגלימה, לא מהדרין לי, לא מחזירים לו אותה, אלא היא אמרת. שהמוצא גלימה מכריז, אז לא ברור מה בא הטענה של המשנה לחדש. האם במקרה שאמר איהו, המוצא גלימה מצאתי, ואמר איהו, המאבד, גלימה איבדתי, צריכה למימר, שכי לא אמר המאבד את הסימנים של הגלימה, לא מהדרין לי? שלא מחזיר לו המוצא את הגלימה? הרי ברור שלא מחזירים לו, הוא חזר מילה במילה על מה שאמר המוצא. ולכן יותר מסתדר להסביר את המשנה כשיטת רב יהודה, שהמוצא אבד את המכריז. עונה על כך, אמר רב ספרא, לעולם ניתן לומר, כשיטת רב נחמן, שהמוצא גלימה מכריז. וכך צריך להסביר את המשנה, שאמר אי הוא המוצא, גלימה מצאתי, ואמר אי הוא המאבד את הסימנים של הגלימה. ומהי הכוונה במשנה שהוא לא אמר את סימניה? הכוונה שהוא לא אמר סימנים מובהקים דידה. שהוא לא אמר סימנים מובהקים של הגלימה כמידת אורך ורוחב ומשקל, אלא אמר סימנים שאינם מובהקים כגון הצבע שלה. ציטוט מהמשנה, והרמאי אף על פי שאמר את סימניה, הרי זה לא ייתן לו. מביאה על כך הגמרא תנו רבנן שנו רבותינו בברייתא. בראשונה כל מי שאבדה לו אבדה היה נותן סימנים ונוטלה. אבל משרבו הרמאים, נתקינו חכמים שיהיו אומרים לו למעבד, לאחר שהוא הביא את הסימנים, צבע ועדים דלב רמאי עט וטול. עד לכאן לשון הברייתא, ומביאה הגמרא דוגמה לדבר. כי ה, כשם שקרה במעשה הבא, דאבוה דרב פאפא, אירקס לחמרה, נאבד לו חמור, והשכחוה, ומצרו אותה. עתה לקמי דרבא בר אבונה, ונתן סימנים כדי שיחזירו לו את החמור. אמר לי רבא בר אבונא, זיל אייטי סהדי דלב רמאי את וטול, לך תביא עדים שאתה לא אדם רמאי, ואז תוכל לקחת את חמורך, אזל, הלך אבוה דרב פאפא, אייטי סהדי, והביא עדים שיעידו על כך. אמר לו, רבא בר אבונא לעדים, ידעיתון בי דרמאיו? האם אתם יודעים, דהיינו מכירים בו שהוא רמאי? אמרו לי העדים, אין, אכן. הוא מסביר רש"י שהם ענו כך. כי הם היו סבורים שהוא שאל אותם, האם אתם יודעים שהוא לא רמאי? שהריקה היה לו לשואלן. שמע אבוה דרב אב, פאפא את התשובה, אמר לו לעדים, אנא רמא? אנא מה, אני רמאי? אמרו להעדים, אנא לאו רמאי עד כאמרינן. מה פתאום, אנחנו אמרנו שאתה לא רמאי. ואמר על כך רבא בר אבונה, מסתברא, שאכן זה היה דעתן של העדים מתחילה, ואין כאן את הבעיה של חוזר העד ומגיד בניגוד לעדותו הראשונה. מפני שלא מי תאיני שחובתה לנפשי. כי הרי לא מסתבר שאדם יביא עדים לחובתו, וכשהביאן לבית הדין, הוא בטוח היה שלא יעידו חובתו. ואומרת המשנה, כל דבר שעושה ואוכל, יעשה ויוכל. מסביר רש"י, אם האבדה היא דבר שיכולים להאכילו כנגד השכר שניתן להרוויח איתו, כגון שור וחמור, אז אם שהו בעליו מלדרוש אותו, המוצא לא צריך למכור אותו, אלא יעשה ויוכל. יכול המוצא לממן את ההוצאות על ידי שכר מעשה המציאה. והסיבה לדבר, כי כל אדם נוח לו בבהמתו, מפני שהיא הכירה בו כבר, והוא לימדה לרצונו. לעומת זאת, ודבר שאין עושה ואוכל ימכר, שנאמר, והשבותו לו, לא, דהיינו ראה האח תשיבנו לו, לא, שלא תאכילנו חצי משוויו, עד שבעליו יבוא לדרוש אותו, שאם כן, אין זו השבה. ובמידה והמוצא מכר את המציאה, מה יהא בינתיים בדמים? רבי טרפון אומר, ישתמש בהם המוצא, ולפיכך, אם עבדו, הוא חייב באחריותן. רבי עקיבא חולק ואומר, שלא ישתמש בהם המוצא, ולפיכך, אם הם עבדו, אין חייב באחריותן. ועל מה שאמרה המשנה, שאם המציאה היא דבר שעושה ואוכל, אז יעשה ויוכל, שואלת הגמרא, ולעולם? וכי עד עולם זקוק המוצא לטפל בתורך השמירה על המציאה? עונה על כך, אמר רב נחמן, שאמר שמואל, רק עד י"ב חודש. הוא מביא הגמרא, סייעתא לדבריו, תניא נמיחי, כך גם שנינו בברייתא הבאה. כל דבר שעושה ואוכל, כגון פרה וחמור, מטפל בהן המוצא עד י"ב חודש. מכאן ואילך, שם דמיהן ומניחן, מוכר את הפרה או החמור, ומניח את הדמים אצלו. ואם הוא מצא עגלים או אוסייכין, שהם צעירים ולא עושים מלאכה, אז הוא מטפל בהם עד שלושה חודשים, ומכאן ואילך שם דמיהן ומניחן. ואם הוא מצא אווזים או ותרנגולים, והכוונה לזכרים שאין מטילים ביצים, אז הוא מטפל בהם שלושים יום, ומכאן ואילך שם דמיהן ומניחן. עד לכאן לשון הבריתא. ובאותו עניין אמר רב נחמן בר יצחק, תרנגולת דינה כבהמה גסה, שעושה ואוכלת, ולכן הוא מטפל בה עד י"ב חודש, שהרי הוא יכול להאכילה תמורת דמי הביצים. ומביאה הגמרא סייעתא לדבריו, תניא נמי אחי, כך גם שנינו בברייתא הבאה, תרנגולת או ובהמה גסה, מטפל בהם 12 חודש, מכאן ואילך, שם דמיהם ומניחן. עגלים וסייחים מטפל בהם 30 יום, מכאן ואילך, שם דמיהם ומניחם, אווזים ותרנגולים, וכל דבר שטיפולו מרובה משכרו, מטפל בהם שלושה ימים בלבד, מכאן ואילך, שם דמיהם ומניחן. עד לכאן לשון הברייתא, אומרת הגמרא, קשי העגלים וסייחים, אה עגלים שבברייתא הראשונה אמרת שמטפל בהם שלושה חודשים, ובברייתא השנייה אמרת שמטפל בהם רק שלושים יום. וגם קשיא אווזים ותרנגולים, אווזים ותרנגולים. שבברייתא הראשונה אמרת שמטפל בהם שלושים יום, ובברייתא השנייה אמרת שמטפל בהם רק שלושה ימים. מתרצת הגמרא, עגלים מוסייחים, עגלים מוסייחים לא קשיא, הדרעיה דרעיה והא דפיטומה. מסביר רש"י, הברייתא הראשונה שאמרה שמטפל בהם שלושה חודשים, מדובר בארץ מרעה ובזמן הדשאים, כך שאין והברייתא השנייה שאמרה שמטפלים עד שלושים יום זה בזמן שאין מרעה וצריך לפטם את הבהמה הלבוסה ממה שבבית ועלות החזקה כזאת דמי היקרים. ואווזים ותרנגולים, האווזים ותרנגולים נמי גם לא קשיא הברברביה בזוטרי. הברייתא השנייה שאמרה שמטפל בהם עד שלושה ימים דיברה בבעלי חיים גדולים שאוכלים הרבה והיות שמדובר בזכרים זו הוצאה שאין לה כיסוי, ולכן מטפל בהם עד שלושה ימים. בברייתא הראשונה גם היא דיברה על זכרים, אבל היא דיברה על בעלי חיים קטנים. והיות שהוצאות ההחזקה שלהם נמוכות, צריך להחזיק אותם למשך שלושים יום. ציטוט מהמשנה, ושאינו עושה ואוכל, ועל כך מביאה הגמרא תנו רבנן, שנו רבותינו בברייתא. מזה שנאמר בפסוק, והשב אותו לו, לא, באה התורה לומר, ראה האח תשיבנו לו. לא. שלא תוציא על המציאה כל כך הרבה הוצאות, שלא יישאר מה להשיב. ביחס כזה, שלא יאכיל עגל לעגלים ושיח לשיחין, אבזה לאבזין ותרנגול לתרנגולין. שאם לדוגמה מצא מספר עגלים, אז הוא לא יאכיל אותם בשווי כזה שעולה עד כדי דמי עגל מהעגלים שהוא מצא. עד לכאן דף כ"ח. למעוניינים בהרחבה, הזכרנו את אבן הטוען, ולהלן הרחבה מתוך אלון מאורות הדף היומי. בסוגיה שלנו מבואר שבזמן שבית המקדש היה קיים, היו מוצאי העבודות מכריזים על כך בשלוש הרגלים לעיני כל ישראל. מי שחרב בית המקדש תקנו חז"ל שיש להכריז בבתי כנסיות ובבתי מדרשות על מציאת האבידה. הסמ"א מציין כי בעבר נהגו להכריז על חפצים שנמצאו בזמן התאספות הציבור לתפילה. בימינו נוהגים לתלות מודעות השבת אבידה במקום בולט וניכר לעין. נשאלת השאלה בכמה בתי כנסיות צריך להכריז. יש הסוברים כי חובה לפרסם אודות מציאת אבידה בכ באלו הרחוקים במקום מציאת החפץ, למרות שיש מקום להניח כי בעל העבודה אינו נוהג להתפלל שם, כפי שבזמן חז"ל הכריז מוצא העבודה במעמד קהל רב כי ברשותו מציע. אולם הגאון רב מוישה פיינשטיין, בעקרות מוישה אור החיים סימן ט', התייחס לעיר ניו יורק וציין כי אין חובה להכריז בכל בתי הכנסת שבניו יורק על המציאה, אלא רק בבתי כנסת המצויים באזור בו נמצא החפץ. וכן לגבי פרסום אבדות בעיתונות. בימינו אנשים רבים שמצאו או שאיבדו חפצים מפרסמים זאת במדורים מיוחדים לכך בעיתונות או במרשתת. מעניין לציין כי כבר החתם סופר כתב, ובזמננו אלו יצא הכל על ידי מגיד חדשות אבדה ומי שנאבד ממנו דבר מפרסמו על ידי הנ"ל. אמנם, אין המוצא חייב לנהוג כן אם הפרסום כרוך בתשלום, אלא אם כן נראה כי בעלי החפץ יסכימו להחזיר לו הוצאה זו. הגאון רבי יעקב בלוי לא בפתחי חושן מאיר כי לכאורה יש לשלוח את המודעה לכל העיתונים שאין מניעה לפרסם בהם, שהרי מניין למוצא האבדה לדעת איזה עיתון קורא המאבד. הוא מוסיף בעל פתחי חושן ומציין כי מאחר שביבנו רבים ממעבדי החפצים פונים למשטרת ישראל המטפלת בנושא זה ולעיתים גם בהצלחה. במטה המשטרה במחוז ירושלים נמסר כי רוב האבדות מושבות לבעליהן, אז גם המוסר חפץ אבוד למחלקת האבדות של המשטרה מקיים את חובת ההכרזה שמוטלת עליו. אמנם יש שהעירו שחובה לוודא בכל תחנת משטרה את נוהגיה וכלליה לגבי השבת המציאות לבעליהן, ובעיקר אם החפץ מוחזר לבעליו לאחר מתן סימנים מזהים בהתאם לדין התורה, ולא על פי עומדם בלבד, ורק באופן זה אין חשש לעבור על האיסור. הגאון רבי יעקב בלוי לא מוסיף וכותב כי כאשר יש אפשרות להודיע למשטרה על מציאת האבדה כדי ששוטרי מחלקת המציאות יקשרו את המוצא עם המעבד חפץ זהה מבלי שיהיה צורך למסור את האבדה לידי המחלקה חובה לעשות כן, שהרי זוהי ההכרזה הטובה ביותר. מה דין אבדה שנמצאה באוטובוס או במונית? בספר השבת אבדה כהלכתה הוא מציין בשם כמה רבנים כי מותר למסור אבדה שנמצאה באוטובוס או במונית לידי מחלקת האבדות של חברת ההסעות גם אם אנשי אותה חבר על פי כל כללי ההלכה, משום שכל העולה בכלי רכב מסוג זה יודע כי במרבית המקרים חפץ שנשכח בו ימצא את דרכו למחלקת האבדות של החברה, ועל דעת כן הוא עלה על רכב ההסעה.